באנו פה להפעיל את שתי המזגנים האלה, מזגן אחד חדש, מזגן שני כבר היה, אבל עשינו בו שינויים, לכן צריך להפעיל אותו מחדש. ואנחנו היום בבוקר הגענו פה על הגג הזה, באים להפעיל את שתי המזגנים האלה של VRF של תדירן. תכף אנחנו נראה את כל הסיפור. זה המזגן הראשון שהרכבנו, של 8 כוח סוס, לקרר את כל הדירה. היינו חייבים להוסיף עוד מנוע של 5 כוח סוס. אנחנו מילינו פה חנקן לכמה ימים, יומיים שלושה, ועכשיו אנחנו עושים בדיקה שהחנקן לא ברח. יש את המסת הזה. אתם רואים, אם אני אלחץ פה אוף, כאילו ככה כרגע הוא אוף, אם אני סובב, נלחץ על הוונטיל ואז אני אראה. כרגע אני בודק לחץ. עכשיו, תראו. רגע, קודם כל אני סוגר. אני מבדק שהכיבורים שלי טובים, שהכל סגור, הכל יופי טופי. סוגר חזק. ועכשיו, אתם רואים, ככה זה סגור. אוקיי, ואני רוצה לראות כמה לחץ יש לי פה בזה. אז אני סוגר. יופי, אתם רואים? בואו תסתכל, תראה בשעון, לא ברח כלום. תראה לי? כן, אנחנו מילינו 500. 500, אתם רואים? השחור זה מה שקובע. בדיוק נשאר, לא ברח. אתה יכול להוציא. בדיוק נשאר הכמות ששמנו, לא ברח שום דבר. אתם רואים? לא ברח כלום. זה דבר טוב. עכשיו, אתה רואה אם אני אשחרר, אם אני אפתח פה את הברז. אז כרגע אנחנו נשאיר את זה סגור, אני אתן לזה איזשהו תצלום. ואחר כך אנחנו צריכים לבדוק את המנוע הזה. אז כרגע בדקתי שהלחץ של החנקן הוא 500 PSI. ניתן פה תמונה שאחר כך לא יהיה טעויות. אז אין לנו שום בעיה בהלחמות, בחיבורים. ובעזרת הווסת הזה שהרכבנו פה, אנחנו גם בזמן החיבור של הצנרת לא ברח גז, ובדיוק מה הכמות ששמנו, 500 בדיוק הכמות נשארה. כן. נעשה בדיקה גם במנוע של השמונה כוח סוס, כי שם אמנם לא, זה לא התקנה חדשה, אבל זה, עשינו שינויים וסגרנו בחנוכיה צינורות שהעברנו אותם למעשה למנוע של החמש כוח סוס. אז בחנוכיה למטה יש כמה צינורות שסגרנו אותם ואנחנו רוצים לבדוק שאין נזילות שם. אז עכשיו נעשה אותה בדיקה שעשינו בחמש, נעשה עכשיו על השמונה. קודם כל, אני מוודא שהחיבורים שלנו הם טובים, אוקיי? Okay. כשאתם רואים פה, הדבר הזה, הוא או לוחץ על הוונטיל, או לא לוחץ על הוונטיל. הכפתור הזה, האדום הזה. ברגע שאני סובב, הוא ילחץ על הוונטיל, אוקיי? Okay? כרגע הוונטיל לא לחוץ עליו כלום, כאילו כל מה שחיברתי, לא עשיתי פה כלום. כן, זה לא ברח גז. זה לא, כאילו כרגע אין פה לחץ, אתה רואה, השחור זה מה שקובע, כן? כרגע הוא מראה אפס. אם לא היה אדום, היה בורח עכשיו, גז. עכשיו, ברגע שאני סובב את הוונטיל האדום הזה, ברגע שאני סובב את האדום הזה, אז ילחץ על הוונטיל, ואז הגז כאילו ייתקע פה בברז, כן. ככה אני בודד את הלחץ, כן. אז בואו נראה בזמן עומד. אתה רואה? 500 PSI, ברוך השם. הכל תקין. אנחנו ניתן פה גם תמונה. עכשיו המשאבה התחילה לעשות וקום, אנחנו שומעים את זה גם לפי הרעש, אבל כמובן שאנחנו נסתכל על השעונים. מילוי
גז נעשה לפי זה שאנחנו יודעים כמה צנרת דחיסה יש פה. יש פה צנרת דחיסה של 20 מטר 3 מיניות ו-12 מטר צינור רבע, ואנחנו יודעים של 3 מיניות אנחנו צריכים להוסיף 55 גרם לכל מטר, ובצינור של רבע אנחנו מוסיפים 25 גרם למטר. לפי החישוב הזה אנחנו הגענו לתוצאה הזאת של קילו 400, ועכשיו אנחנו נוסיף את הגז. אנחנו עושים פרץ' על הצינור הקטן, כי יש בו אוויר. עשיתי לו פרץ'. עשינו איזה פרץ', ועכשיו אנחנו נמלא את הגז. פריון 410. עכשיו אנחנו פותחים את הוונטיל, פותחים את הבלון, ואומרים שיורד המשקל עם הספרות, צריך להגיע ל-4.6. אנחנו עושים הפעלה. 0.3. 0.3, כותב. כן, יש לנו 3 יחידות. הראשונה לפני המחקר שיש לו 3 יחידות. כן. כן, הבנתי. אז עכשיו אנחנו פותחים לו ברזים. אנחנו עכשיו פותחים ברזים. כי עוד מעט המדחס מתחיל לעבוד. זה הרכב פה מתחילה לרוץ. איפה, באיזה כפתור לוחצים לו על האישור אחרי שאני פותח ברזים? בעזרת הטכנאי. באותו כפתור, ה-SW7? אני מסביר לנו מה לעשות. אני רואה, כן, אני צריך כבר משקפיים. אני רואה יותר טוב. רגע. כן, הנה, עכשיו הוא ב-07 כבר. ב-08, אני צריך ללחוץ לו אישור עוד פעם, קצר. הנה הוא, ב-08, ללחוץ לו עוד פעם שוב? קצר. עושים אישור, רגע. כן, 15 AC. אנחנו... הגיע אל... סליחה, רגע. הגיע עכשיו לסיום שלנו. אנחנו רואים על המשקל שהגז נס, כמה זה צריך להגיע? וברגע שזה יסתיים אנחנו נעשה את כל הסיבוב, אנחנו סוגרים ועוזרים ללקוח את העבודה עכשיו. זהו, סיימנו את ההפעלה של שתי היחידות, גם היחידה של ה-8 כוח סוס, גם היחידה של ה-5 כוח סוס. מוציא חום יפה. מוציא גם כן חום, הכל עובד כמו שצריך. יפה, להתראות בהתקנה הבאה.